הלו? שלום? אפשר רק לדבר עם מר סילברמן? אוקיי, כן. שלום, מר סילברמן? מדבר הרב הבר, הרב הראשי. כן, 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 כן. נראית שהתקשרת אליי. מה קרה? זו שאלה קצת קשה. תשמע, אין לי עכשיו אליך תשובה. אני עכשיו בתשובה תוך כמה שעות בבקשה אם אני אתקשר אליך, אני אגיד לך את התשובה. בסדר? אוקיי. תגיד לי, מה לגבי הפגישה שלנו עם שיעור תורה חברותא? אמרת לי שיום שלישי לא מסתדר לך. יום רביעי? אוקיי, נעשה יום רביעי בשעה 7 בערב. יתאים לך? אוקיי, אז זאת השם נתראים. אוקיי, אני אברר לך את השאלה. להתראות.
סיכמנו איתו להגיע כל יום רביעי בשעה 7, אנחנו עושים איתו שיעור תורה, חברותא. ברוך השם, אני שמח לשמוע. יהודי אחר החליט להגיע כל יום להתפלל לפני עבודה. הרב בעצמו ברכות לעניין הזה, ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה חשובה. האם אתה לא מתכוון בזמן הקרוב לנסוע לאי עטו שבאזור שלך? עטו? כן, האי קצת רחוק, אבל חשוב לי לדעת. למען האמת לא כל כך, בגלל שהגישה לשם היא מאוד מאוד קשה. אני לא יודע, לא היו לי כאלה תוכניות. הבנתי. טוב, אז אני שמח לשמוע שהכל בסדר והשליחות ברוך השם אתם מתפתחים, ואני אמסור את זה בעזרת השם לרבי. אוקיי, תמסור הרב והאמן דוח. אוקיי, שיהיה לך בהצלחה רבה וכל טוב. תודה רבה. עטו? תשובה למר סילברמן. הלו? שלום? מר סילברמן? כן, זה הרב באזור. בנוגע לשאלה שלך, תשמע, במקרה כמו אצלך, כן, זה מי זה? שלום וברכה, מדבר הכומר הראשי לעיר עטו. עטו? כן, שלום. אני רציתי לבקש מכבוד הרב בקשה מאוד גדולה, אם אפשר. נו, נראה. פשוט יש לנו פה בעיר כמה יהודים, קבוצה של יהודים, חיילים, שרוצים לשמוע הרצאה מפי הרב, מאוד מתעקשים, ומוכנים לשלם את כל ההוצאות של נסיעה וכו'. אז פנית אליי כי אני הרב היחיד באזור. כן, לא מצאתי מישהו אחר. אוקיי, אבל בשבוע הזה אני לא אוכל לצערי. אתה יודע, עוד מעט שבת. אני לא אספיק. אז בוא בשבוע הבא, ביום ראשון. אני מבין. אז אם תוכל בבקשה לעדכן אותי ברגע שיהיה לך כרטיס. והם אמרו שישלמו את כל ההוצאות, אבל זה כרטיס מאוד יקר. כן, הם ישלמו את הכל, הם הבטיחו לי שהם ישלמו את הכל, ידאגו להכל. אוקיי. אז תעדכן אותי שאני אוכל לפגוש אותך. מה המספר שלך? 1, כן. 86, 38, 79. תודה רבה. כל טוב, תודה רבה. להתראות. להתראות. הלו? שלום. אני רוצה לברר לגבי מסלול לאי עטו. הייתי רוצה בבקשה את המסלול הזול והקצר ביותר. לכל הפחות. 3 טיסות ורכבת. מתי היציאה? יום ראשון בצהריים, מתי מגיעים? יום שלישי ב3 אחר הצהריים? בסדר. כן, אז תרשמו על ישראל לבר. הרב ישראל לבר. כן.
וכל אמא שלי יהיה אותו? כן, לדר, הרב ישראל לדר. אני רוצה להודיע לך שבעזרת השם ביום שלישי בשעה 3 אחר הצהריים אני נוחתת אצלכם בשדה התעופה. אוקיי, אתה תפגוש אותי שם? בסדר. להתראות. מוכן. אצלנו, ופה אתה יכול היום להרצות, לבינתיים שים את הדברים והחיילים יבואו תוך שעה קלה. כאן הם אמורים לבוא, כן? כן, הם יבואו פה, הם ישבו, אתה יכול לבינתיים לסדר, לשבת, וככה הם יבואו, עוד מעט הם יבואו. בסדר, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך שהגעת, תודה רבה. אף אחד לא בא? מתי הם אמורים לבוא? שלום, כבודן. שלום. סליחה, אני אסגור את הדלת. מה את סוגרת בפני את הדלת? סליחה. שלום הרב, סליחה. שלום. מצטער. סליחה, סגרת כמעט, נתת לי בוקר בפנים. מה את עושה לי פה? לא יכולת לעשות את זה בבית? לא. יאללה, איך אני חי ככה? למה הוא לבוא עוד? כנראה יבואו עוד מעט. מי יבוא? אני יודע. יתחיל עליו, מה, אנחנו רק שני יהודים פה. עוד שניים? כן, מה, את לא יודעת? מי יבוא? מה? תתחיל עליו, נראה לי כל כך הרבה יתחיל. מה, תפסיקי, זהו, תקשיבי לכבוד הרב. נסע 30 שעות נסע זה בן השבוע שלנו. אתם יודעים שבבית הכנסת קוראים כל שבת בספר תורה, שם הוא מחולק לפרשיות. אז פרשת השבוע הזה היא פרשת בעלותך. עכשיו, בפרשת בעלותך יש אחד מהדברים הוא לגבי פסח. שמעתם על חג פסח? היה סוכר. על חג פסח? פסחא? לא, זה הפסח שאוכלים מצות. לא שמעתם על זה. לא. אוקיי, אז בטח
ישראל, מה זה פסח אחד ראשון? מה זה? שני, שלישי, מה יש זה לנו? פגישת כבוד הרב. כבוד הרב, מה זה? בפסח אנחנו חוגגים את החג של היציאת מצרים. בני ישראל, שהיינו איתך בזה, שם במצרים, מה? בני ישראל לפני הפירמידה. 4,000 שנה יצאו ממצרים. אז בפסח אנחנו חוגגים את זה. והם מקריבים קורבן פסח בפסח. אבל מה? אמר, הקדוש ברוך הוא אמר שאם בן אדם לא יכל להקריב את הקורבן בפסח, מכל מיני סיבות, כמו למשל. אז למשל אם הוא היה בדרך רחוקה. הבנתי מה יש באלסקה, היא צריכה למצוא לניו יורק. אז מה? מה את לא מבינה? מסכן הרב. אוי, סליחה. כן. אז נח, לא יודע, תורן, כן, נח, כן, להתראות. אז השם נותן לו תמיד הזדמנות שנייה. כל בן אדם יש לו הזדמנות השנייה. מזה למד הרבי הקודם. מי זה? זה הרבי הקודם מלובביץ'. מי זה? מה, שמעת פעם? מי זה? זה רבי גדול מאוד. הוא גדול? מה הוא? זקן? מה הוא זקן? הוא רבי גדול. גדול? שמעת רבע גדול. רבע. הוא- סבא שלי היה אומר רבע. אז הוא אמר מזה שאין כזה דבר אבוד. תמיד יש הזדמנות שנייה. גם נראה לנו ששום דבר לא ילך, תמיד יש הזדמנות שנייה. אוקיי, אז אני חושב שבזה... בזה אני חושב ש... הרב עם הרב אולי אמר לו תיסע? טוב. בוא נגיד תודה לרב. נסיעה טובה. בוא שנייה, תגיד, היה מאוד נעים להכיר, היה מאוד נעים להכיר. אוי! מה קרה? מה זה? מה? מה קרה? מה? היי, הלו, תקומי, אוי, קומי, מה קרה? אוי, לא רשע, אוי, מה זה? הלו, מה ראית בתמונה של הרבי? מה? מה ראית? זה מה זה? סרט מה מלובב. זה? מה אתה מראה לה? מה זה? מי זה כן? שנייה. זה הרבי מלובביץ'. מה זה? איפה? מה? זה הוא? זה הוא? אני מבין, זה הוא? זה הבן אדם? תקשיב. מה זה? מה ראית? מה קרה? זה הרבי מלובביץ'. תקשיב בבקשה. זה כן. איזה זקן? זה הרבי מלובביץ'. פשוט הזמנו אותך, היא מסכנה. כבר 3 ימים לפני שבוע, 3 ימים לא יכלה לישון. והגיע איזה זקן, מה הוא אמר לך? הוא אמר לי, תזמיני רב. הגיע איזשהו, הנה הוא, כל זה הוא. לילה תזמיני רב? איך היה נראה? הוא היה נראה ככה בדיוק. זה הוא? כן? ואז באנו למקום, היא אומרת לי, היא מעירה אותי באמצע הלילה, הלכה לפסיכולוג. היא אומרת, הכל בסדר, היא אומרת, אבל לא נתקשר, יש לי רב שאני מכיר אותו. וזהו. וואו, שובן מי זה? ומה, איך אתה מכיר אותו? כן, אני השליח שלו. וואו. עכשיו תרצו לשמוע עוד דברים עליו? בטח, אנחנו נשב, אולי אני בכיסאות, נשב לידך, שנייה. כן, תתקרבו. בוא נתקרב, בוא אני אעזור, שנייה. בוא, שבי.
חודשים שמענו. תודה רבה. וואו, אולי תבוא אלינו שוב. מה אתה אומר? קשה לך, אולי אנחנו נבוא לרב. תשאר לנו טלפון, תשאר לנו נרשום. שנייה, נרשום, נתקשר לרב. בן אדם כל כך נחמד. תן לנו בבקשה את הטלפון. ותזכרו תמיד יש הזדמנות שנייה, אין מצב הכל. טוב, שנייה, נרשום טלפון. תן לנו בבקשה את הטלפון כבוד הרב. אוקיי. 1, 1, כן, 783, 783, 25, 25, 64. 64. תודה רבה. הרב עבר, כן? כן. טוב. תודה רבה, הרב, היה מאוד נעים להכיר. התמונה הזאת. הלו? בוקר טוב, הרב עבר. כן, שלום. שלום וברכה, מדבר הרב חלפון מהמזכירות, מה שלומכם? ברוך השם, שלום עליכם. תגיד לי בבקשה הרב עבר, איך הייתה הנסיעה שלך ליעדו? מה? מאיפה אתם? הכבוד היא שאני מבקש, אצלך לקיים, לנשייך, חשוב. הלו? הרב חדקוב, זה היה הרבי? כן, זה היה הכל הקדוש של הרבי. אני אסביר לך בכמה מילים מה שקרה פה. כשהתקשרתי לך לפני שבוע, זה היה בבקשה של הרבי. נכון, נזכר. לגבי הנסיעה ששאלת אותי. כן, זה הרבי ביקש. כן. ושאמרת שאתה לא מתכוון לנסוע, אז הרבי כבר מצא את הדרך לשלוח אותך לשם. ותמיד תדע שכשהרבי שואל, אז צריך מיד לקיים ללא שאלות וחישובים. שיהיה לך הצלחה בעזרת השם. תודה. כן, שלום. מי זה? שלום עליכם, הרב עבר, מה שלומך? אתם הייתם בהרצאה ביעדו? כן, זה כן. אנחנו. שלום שמח עליכם. לראות שלום אתכם. עליכם. נראה התקרבתם. כן, ברוך השם, תוך שנה עבר הרבה דברים, השתנו, ברוך השם. שבו, אתם יכולים לשבת. תודה. שבי. מה, אז למה באתם? אנחנו שמח לראות אתכם, נראה שהתקרבתם. כן, ברוך השם, תוך שנה השתנו הרבה דברים. בזכותך אנחנו הבנו שיש תמיד את האפשרות לחזור בתשובה, ואף פעם לא מאוחר, וזהו. אז עכשיו, ברוך השם, סיימנו את השירות בצבא בימים האלה, והיינו רוצים, ככה החלטנו להתחתן, והיינו רוצים לבקש מהרב שיסדר לנו קידושים אם אפשר. אתה רוצה שנסדר לכם קידושים? כן, בזכותך הגענו עד לדרך הזאת. באיזה תאריך אתם רוצים? אנחנו לא יודעים, באנו להתייעץ עם הרב, כמה ש... אתם יודעים, עוד מעט מגיע תאריך י"ב בתמוז. התאריך הזה, את הדבר הזה שאין אף פעם לא מאוחר, אמר הרבי הקודם. אז בתאריך הזה, הרבי הקודם הוא נמצא ממאסר. יופי. בואו נעשה איזה חג גדול, אז תעשו בו את החופה שלו. יופי, זהו, אנחנו מסכימים. כן, אפשר להגיד לכם מזל טוב? כן. ביי
נחזור לאן? בוודאי שנחזור, רק תגמור את המלחמה ונחזור. ויהי רצון שהשם ישמור לנו בדרך. אמא, מה זה הרעש הזה? זה הפצצות. זה נשמע מאוד ערוב, אני פוחד. לא מפחד, יש לי שומר עליהם. רבי אברהם, עוד כמה ימים נגיע לוורוניץ'? אני חושב, תוך יום או יומיים, תלוי באיזה מצב הדרכים. אבל אל תדאג, תסמוך על השם, והכל יהיה בסדר. ברוך השם, עכשיו אני יכולה לגדל אתכם בנחת, בלי לדאוג שמשהו קורה אתכם. בטח שיהיה קצת קשה, זה עיר זרה ואנחנו לא מכירים פה אף אחד, לא משנה, שם לעזור לנו. אמא, בעיר הזאת יש חדר בשביל שבו אני אוכל ללמוד תורה? אני לא יודעת, עוד מעט אבא יגיע לסדר. אם אנחנו רוצים לאכול בסומות, נציף ושמור ראשינו, דברי רבי אליעזר וחכמים מימון. התחס ישרום גם לאלוהים עד שיעלה עמוד השחר. מה זה? ובואו בנו מבשמיש טבע מולי לקרן השמה. אמר להם אם לא עלה עמוד השחר חייבים אתם לכיס. חבר'ה, קדימה! ראיתי פה יהודון אחד, הוא נכנס לבית הזה! אתם ערכו חיפוש יסודי בבית ואנחנו נחפש בחצר.
אולי יתחבא בהרמת השחת הזאת. מפקד, היא תראה שיותר מדי זמן להפוך אותה. מי ביקש ממך להפוך? תוציא סכין, תעשה כמה דקירות וגמרנו. אם יש פה מישהו, לא יישאר בחיים אחרי טיפול כזה.